פה חברים, כאן אוריאל בעוד סרטון אדיר של המונגס רגיל, חלק כבר לא זוכר. אבל היום אנחנו באפקטים, איפשהו בצד עומד להיות רשום עם אפקטים על המסך. אז יאללה, הם שלוש דברים חשובים שתעשו, קודם כל מטרת לייקים, חמש, כרגיל, הם שלוש דברים חשובים שתעשו, תנו לייק, שתיים, תרשמו לרוץ. אופיר, מה זה שלוש? מה זה שלוש? תפעיל את הפעמון. ונכון, עכשיו אני יחזמין אותך. די! טוב, בואו נלך למפתי הקוטמימה. מפה הזאת. טוב. בוקסים. לא, רגע. רגע, חכו. אני אעשה. בוא נעשה את זה. גילה. נו, מה? צריך למצוא את זה. די, די, אופי, רגע. מה שלא יתפסו לי את הברות? זה. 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 זה, זה. יופי, סיום. אמן, זה ייכנס. נו, יש, נכנס, נכנס. יופי. אופיר, תראי, אני אדון שימון. תשאר ככה. לא. אוי, שיט, יצאתי. שיט, יצא. טוב, בואו נעשה שוב את הקוד. משתגע, כבר שם אין להיות. את זה, זה, זה מהר, לא, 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 יו. נו. מה הבעיה? שיט. לא, התחלנו שיט. טוב, זה... יואו, איזה מצבן, זה טוב, נו, זה אופיר. בטח בראונד הבא אנחנו נעשה איתך, מצטער, את נאלצת לעזור אותנו. מצטער על הבשורה הרעה. אוקיי, אז אמן פוסטר. אמן, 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 יוג, מן, דסוי די, מן. יוג, מן, דסוי די, מן, אמן, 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 אמן. אוו, אוו, טוב, יאללה, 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 את זה. אם ראיתם את הסרטון הקודם, אז היה אפקטים, הוכחה. אופיר, די עם זה, די. די, די, די. אופיר, אופיר, את מגלה להם את הסרטון, די. איי, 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 איי. היי נוב, יו מן, לא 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 אותי. אוקיי, מצאו גופה. אני לא ראיתי מי זה, אבל די, תעלה עדי. או שזה הוא, או שזה הוא, מעניין מי זה היה. לא זה, או הוא, או הוא. אני אומר הוא. זיזי פיזי, אברי די, אברי די, אברי די, איפה אני, איפה אני, איפה אני? זה לא עיני. מיומן. אוטו. יומן. This is too easy. Yo! Yo, man! Yo, man! This is man, man! Yo! נראה שהוא האימפוסטר, אם כולם מעיפים אותו.
לא אימפוסטר. איזה גרועים. בוא נלך לפה. שיואו, באנו לעשות משימות בכיף. בפאנן. ולא נותנים לי. וואי, איזה בחתי. מי עשה את זה? טוב, נו, בוא נלך לעשות משימות. מה זה? אל תעקוב אחריי, יתום באומבה. ידעתי! אוי, נשית. הפסדתי. איי, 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 איי. איזה נוב. נוביס, אני, יו, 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 מן, מן, מן. בוא נעשה את זה. הגיע הזמן לעצור את הזמן. שיו, מן, אני פה הצ'יטר. יאללה, מעצבן זה. בחית זה. זופי, זופי, זיפי, זיפי, זיפי. אתם יודעים מה זה זיפי? אין לי מושג מה זה. אוי, רוצה תעשו בקטחה, בואי. לא בא לי, לא בא לי. אז אתה יכולה ללכת. מה קראת לי? לא יודע, למה. נו, די, אופיר, די, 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 אין לי כוח לך. נו, מה אני עושה עכשיו? בשביל המשימה. שונא את המשחק הזה. שונא. בדבי. מה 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 מה. פופיק של ביני חוירים. זה מה זה? אין לי מושג מה זה, רק הסגול אני יודע. נו, בבקשה תשביעו אל סגולי. אל סגולי. יאללה, נוביס. טוב. אופי, תלמיכי את זה. אוקיי, למה? איזה נובי מהם, למה הם לא עשו את זה ככה? מי שהייתי עושה? שוב לא יהיה לי מה לעשות בגלל שאני רוח? די אופיר עם זה, די! אופיר תלמיכי את זה! לפחות אני רוח. מה עושים בזה? אין לי מושג איזה מלחשת במשימה הזאת. לא, אני לא קורא לך. ביי, זיפי. זיפי, זיפי. לא.
חול שימון. זה כזה משה. מה לא בשביל בלי בשביל בלי בשבוני בשבוקי. יומן זה של הסרטים של הסרטים. נכון, אתם רואים? רק את הראש לי, רק אותי, אבל אתה יאהבתי. רק אותי, רק אותי. אתם רואים אותי כאילו הכיסא זה הבטן זה. למה כולם אומרים להם את הכחול? סתומים. הם סתומים לגמרי. הם סתומים ברמות של על. תראו איזה נובים. אז בסוף, מה אחוז אתגר? מה הוא עשה? בשעות היום. מה יוצא דופן? אין לי מושג. טוב נו. גופה. כמו להשעות. אני לא יודע מה לעשות עם זה. זהו. מצטער. בואו נפסיד. טוב, שנו את זה בגלל שהם גרועים. מזל טוב לרעים. סוף, סוף, סוף. די, אין לי כוח. די. איי, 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 איי. למה? וואי, זה השחקנים הכי גרועים שהיו בעולם. טוב, אז כן נגמר כל הסרטון, מקווה ומשנת, כן, היה לו עוד סרטון עדיין, יאללה ביי. נו, רגע. רגעו.